שלום, אני אורטל כהן, ורציתי לדבר איתכם על כמה דברים שמפריעים לי, אם אפשר. אני רציתי להגיד שאני ממש יוצאת נגד כל הקיפוח הזה וכל הדברים האלה של אנשים שחושבים שאם אני מדברת ככה ואומרת יאווה לי פה, יאווה לי שם, אז אני ערסית. אז שתדעו לכם שזה ממש לא יפה וזה לא מתאים הקטע הזה, לא מתאים, כאילו זה שאני מדברת ככה זה לא אומר שאני מטומטמת או משהו כזה, ההפך. זה שאני מדברת ככה זה אומר שיש לי נשמה. אני, איך שמורים אותי ככה, אני למדתי על חשבונות 3 באורט, אורט כמו אורטל כהן השווה. ואם אתם חושבים ככה, אז איך הוא גוסם מוער זה חארות, פה. סגור זה אבי, סגור, אבי, אל תקליט לי, אני לא רוצה, אל תדבר איתי. אבל קח אותי הבית, אבי, אני הולכת. קח אותי הבית, אבי, אני הולכת, אבי, קח אותי הבית. אבי, אני הולכת, קח אותי הבית, אבי, אני הולכת. אבי, אני הולכת.